רב, שלום לכולם. ברצוני קודם כל להודות לכם על מה שקורה, על מה שאני מרגיש פה. זו פעם ראשונה שלי, ואני שמח ופשוט מרגיש נפלא, ותודה רבה לכם על מה שאתם עושים. תודה רבה. השאלה שלי מתייחסת, אתה מדבר על סביבה, וסביבה יכולה להיות סביבה תומכת, כמו שאתה מדבר על הגרעין, אתה נותן את הדוגמה, שכשיש לגרעין סביבה, שמש, רוח וכו', זה מאפשר לגרעין להתפתח. אני בא מבית הכלא, ישבתי קרוב ל-25 שנה. יש אנשים בכלא. רבה. מפתיע. למה? הם אומרים לך, הם שמחים שיצאת. אני מודה לכם. אתה נפלת אלינו. תודה רבה לכם. מחמם את הלב. אני פה בגלל שהתחושה ומה ששמעתי בטלוויזיה, במקרה ככה, היא בדיוק את ההרגשה הזאת שיש פה איזושהי קבוצה שאני יכול לסמוך עליה, שאני יכול להרגיש בבית, שסוף כל סוף מאפשרת לי גם להתפתח רוחנית, וגם אולי דרככם בעזרת השם לחבור לאותם אנשים שיושבים כרגע בבית הכלא, סובלים בצורה בלתי רגילה, כי הסביבה שם קשה מאוד מאוד. כל מה שאני מבקש, איך ניתן דרככם לסייע לאותם אנשים. תודה רבה. הייתי עונה כך. אסור לנו לזכור את העבר. על כל רגע שעברה אדם צריך להגיד, כך זה צריך להיות. אין עוד מלבדו. עתיד תלוי בנו. כמה שאנחנו נארגן סביבה נכונה, טובה, סביב כל אחד ואחד, מילדות ועד הגיל כבר המבוגר ביותר. אנחנו צריכים לדאוג לסביבה טובה סביב כל אחד ואחד. אתה צודק שצריכים לדאוג לאנשים שנמצאים שם ולשנות את הסביבה. אנחנו רואים שבתי סוהר הם לא מתקנים בני אדם מפני שלא דואגים שם לסביבה, ואלה פשוט הם לוקחים את האדם מהחברה כדי שלא יזיק, אבל לא דואגים לו מה יצא ממנו, ולכן יוצאים משם עוד יותר גרועים אנשים ממה שנכנסים. אני ממליץ לך להגיע אלינו אחרי הקונגרס, ואנחנו נחשוב יחד באיזה צורה אנחנו יכולים לדאוג שנוכל שם לשפר מצב. יש לנו כבר דוגמאות כאלה. אנחנו שולחים ספרים לבתי סוהר בארצות הברית, שלחנו כאן ספרים לבתי סוהר בישראל, לא יודע לאן זה וכמה זה יגיע, אבל שלחנו. גם כן קיבלנו ומקבלים מדי פעם מכתבים עם בקשות ועם תודה על מה שאנחנו עושים, אבל זה לא מספיק. אולי בעזרתך נוכל לעשות את זה בצורה יותר מרוכזת.